אתה אומר? אוקיי, אז אני רוצה שבא תתן לי איזה כיוון T פה. נו? בוא נראה לאן זה ילד. שמה? איך להוכיח רק משהו. למה שלא תשאל אם אפשר להוכיח שרק משהו? אפשר לשאול את זה. אבל גם את זה, כאילו גם את זה אני צריך להוכיח פרק. תשאל, לא יודע. אפשר להוכיח רק משהו? תלוי. אוקיי, תלוי במה. אז אם אתה מניח הנחות מסוימות שהן נכונות, אז ביחס אליהן אפשר להוכיח שרק משהו. אם אתה לא מניח כלום, אי אפשר להוכיח כלום. אם אתה לא מניח כלום, אם יש שום דבר שאתה בטוח שהוא נכון, אז איך תוכיח שמשהו שאתה לא בטוח שהוא נכון, שהוא נכון? אוקיי? ואם יש משהו, ואם אתה מניח שדברים מסוימים נכונים, כגון אני מניח שחוקי הלוגיקה נכונים, אני מניח שאחד עוד אחד שווה שתיים. אם 1 ועוד 1 שווה 2, אז מכך ניתן להוכיח שתפוז ועוד תפוז זה שני תפוזים, נגיד. בוא נניח, לדוגמה, אני אקח את זה לחבר את זה למה שהיה לדבר מקודם. האם אתה חושב שאפשר להוכיח שרק... מה הנחות יסוד? יש... לא, לאיזה הנחות יסוד אנחנו מסכימים? דוגמה, אני אתן לך דוגמה, ואז נראה איך אפשר... נניח יש מישהו שאומר... מי שחרש זה כתוצאה מזה שהוא עשה חטא במקרא, סתם כבר. נניח, היית אמור למכור את המוצר הזה לאנשים. איך היית עושה את זה? בצורה שהיא... קודם כל מוכיח להם שכל מה שחכמים אומרים זה נכון, ואז הם אמרו את זה, זה נכון. זה אחת השאלות. שאלת? רגע, אחת. זאת התשובה. קודם כל רגע, אני משכח. כן, הלאה. אם אתה לא מצרור, אני רק צריך להקל אותו. מה אמרת עוד פעם? קודם כל מוכיח להם שכל מה שחכמינו אמרו זה קודש קודשים. עכשיו זה כבר לא משנה אם אמרו, הם אמרו את זה. זה קודש קודשים. הוא שאל שאלה. עכשיו תלך מה זה. שנייה, זה צריך להסתמך על העניין הזה. לדוגמה, אם כשאתה בא להנחה שאתה מישהו, הבן אדם הזה שדיברת אליו, הוא אכן מסכים שכל החכמים זה קודש קודשים, אז אתה אומר, אם כבר מראש, אז ממילא כל מה שהם אומרים זה קודש קודשים. נכון. מה המהות של הסיפור הזה? בוא ניקח את זה לעוד מקומות. אני אבין את זה יותר טוב. בוא נניח, נגיד, שמישהו אמר לך שבסוף אפשר להוכיח גם רק על שני דברים הפוכים. אפשר להוכיח שרק ככה ורק ככה, על שני דברים הפוכים. איך זה יכול להיות? היה מישהו שאמר דבר. איך זה יכול להיות, נגיד? איך זה יכול להיות? אמרו לך, בשביל לצאת מהשכל, אתה צריך להיות מסוגל להוכיח שרק שני דברים הפוכים נכונים. צריך להיות שני דברים הפוכים, ושיהיה לך הגיוני ושאתה יכול להוכיח שרק צד אחד נכון, ולהוכיח שרק הצד השני נכון, ואת שניהם להוכיח בו זמנית, וכשאתה תהיה מסוגל להוכיח לעצמך שרק זה נכון. אפשר להוכיח זה ואחרי זה. לא, זה למחה מאמור. אתה צריך להוכיח, אתה צריך להיות מסוגל. כך דבר מסוים. נגיד שיש פה אור. מה ההפך שלו? שאין פה. רק כאן זה הגיוני? כן. אוקיי. יש פה טיפת אור, אין פה אפילו טיפת אור. שני הפכים? רגע, אוטומטית. יש פה טיפת אור, לפחות טיפת אור, אין פה אפילו טיפת אור. זה שני הפכים בטוח. אולי יש פה אור ואין פה אור, זה לא שני הפכים. יש פה אור מבית מסוים, אין פה אור מבית אחר. לא. יש פה לפחות טיפת אור אחת, אין פה שום טיפת אור, אפילו לא אחת. זה ברור שזה שני הפכים. אם המוח שלך, מתישהו, ייתקל בשתי מחשבות שסותרות אחת את השנייה, ושאין אפשרות שהן שתיהן נכונות ביחד, אין שום אפשרות, יש פה אור ואין פה אור, יש אפשרות שזה נכון. כי הוא התכוון שאם עומדים שם יש אור, אם עומדים פה אין אור, זה חצי אור, זה אור בעוצמה חלשה. אין פה בשום מקום, בשום זמן אפילו טיפת אור, יש פה בכל מקום, בכל זמן אין סוף אור. אוקיי? עכשיו, שני המשפטים האלה סותרים אחד את השני, כן. עכשיו, אם המוח שלך, מתישהו, יתקל בשני משפטים שסותרים אחד את השני בעוצמה מוחלטת, ואתה תהיה משוכנע שגם במשפט הזה הוא, יש לך הוכחה מוחלטת שהוא נכון, וגם במשפט הזה יש לך הוכחה מוחלטת שהוא נכון, זה בעצם הוכחה שהשכל לא נכון. מה עם הוכחה רק של צד אחד שלא נכון? כן, הבנתי. אז זה לא אומר שהשכל לא נכון. אז הנה, השכל נכון, אולי הוא נכון. אין הוכחה שהשכל לא נכון.
אם אני לוקח, נגיד, אם נגיד יש לי הוכחה, נגיד אני אומר שיש פה אור, ויש לי הוכחה שאין פה חושך, איך הגענו למסקנה שהשכל לא נכון? אבל אם אני על בסיס השכל יוכל להוכיח שתי הוכחות שסותרות את השכל, אז יש לי הוכחה שהוא לא נכון. השכל אומר לי דבר מפוכו לא יכול להיות נכון. אם זה ככה, זה לא ככה. עכשיו אם נצליח להוכיח שני דברים הפוכים בשכל, נצליח להוכיח בשכל שזה ככה, ונצליח להוכיח בשכל את ההפך. בצורה שאינה ניתנת להבנה על ידי השכל, בעצם הוכחנו בשכל שהשכל לא נכון. אוקיי, עכשיו איך מוכיחים את זה? אתה הבנת? אבל בשביל להוכיח את זה, צריך להניח שהשכל נכון מלכתחילה, כי אם מראש נניח שהוא לא נכון, אי אפשר להוכיח כלום, אין מה לדבר בכלל. גם זה לא בטוח שהשכל לא נכון, אלא שזה מחוץ לשכל. מה אני אמרתי לפני כן, מה אני אמרתי? מה זה אומר מחוץ לשכל? אוקיי, שהוא לא... לא נכון... אוקיי, לא נכון פירושו, לא רק הוא נכון, יש גם מחוץ עלו. בסדר, לא אותו דבר. אתה יכול להוכיח שאין פה אור בחדר? לא יודע. לא, באמת, לא יודע. מה מרחב הפעולה? מרחב הפעולה זה שהחושים נכונים, לא נכונים. תגדיר אור, תגדיר יש, ואז נראה אם אפשר להוכיח או לא. תגדיר, מה ההגדרה של יש אור? ואז נראה אם אפשר להוכיח שיש אור או שאין אור. אם יש אור, פירושו אני רואה דבר מסוים, אז אם אני רואה דבר מסוים, אז אי אפשר להוכיח ההפך. אבל אני לא מבין איך אתה יכול להוכיח משהו, לא מבין איך אתה יכול להוכיח משהו, אני מתחילה, כשאתה מוכיח משהו, אתה מבוסס על משהו. מה הבעיה בזה אבל? מי אמר שלא? נכון, מה הבעיה בזה? אני מנסה להבין מה התוכנית שלך. אתה מנסה להגיד, איך אתה בכלל יכול להוכיח משהו, שמשהו נכון באופן מוחלט, אבל אתה מבוסס על משהו. אתה יכול לבטל את השכל עם ההוכחה שלך על בסיס השכל. חכה אדוני, אני יש לי הוכחות. זה כל הקטע, שגם לא מבטלים את השכל באופן מוחלט, גם זה כל הקטע. השכל מבין שהוא לא בהכרח נכון. לא אמרתי לשכל יש הוכחה שהוא לא נכון, כי להגיד, כי בשביל להוכיח שהוא לא נכון, הוא צריך להיות בטוח שהוא נכון כדי להוכיח שהוא לא נכון. נכון. לא, אז השכל עצמו רואה שהוא אומר, רגע, אני לא בטוח הכל יישען על עצמי. כי אני עצמי לא מאוזן. אחרי שהוא גמר להבין את זה. תדבר איתו עכשיו. אתה הבנת? זה כמו שהוא אמר קודם, אני הזוי. אם נגיד בן אדם היה בטוח שהוא הזוי, היה לו הוכחה שהוא הזוי, לא הוכחות ככה, הוכחה מוחלטת, אז גם שהמוח שלו אומר לו זה טוב, זה רע, היה הוא מזלם, אני לא יכול להיות בטוח. עכשיו, בשביל להוכיח משהו צריך להניח משהו. עד כאן הכל בסדר. אני רק אומר שאתה עדיין, עכשיו ההיגיון אומר שאם מניחים משהו מסוים אז אפשר להוכיח רק דבר אחד ולא את ההפך. אם נניח שהחושים צודקים, זה אומר שיש פה כיסא. אם נניח שהחושים לא בהכרח צודקים, אולי יש פה כיסא, אולי לא. אבל אם נוכיח שהחושים, אם נניח שהחושים צודקים, צמצמנו את זה לאפשרות שיש פה. לא יכול להיות שנגיד, עכשיו אלא אם כן נגיד לדוגמה, נניח שהחושים צודקים ואז עדיין אולי יש פה, אולי פה, וזה לא תלוי בחושים ההוכחה. אבל בהנחה שנצליח להוכיח באמצעות החושים שיש פה כיסא, מחויב שלא יכול להיות שנצליח להוכיח באמצעות החושים שאין פה כיסא. ההיגיון אומר שאם נצליח להוכיח באמצעות החושים שיש פה כיסא, לא יכול להיות שבאותם חושים נצליח להוכיח שאין פה כיסא. למה? לא יכול, לא יכול להיות שדבר מפוכו נכון בו זמנית. אז אם החושים מחייבים את זה שיש כיסא, אז לא יכול להיות שאין כיסא מצד החושים. רגע, למה? כי החושים מתתחילה, זה ההנחה שזה... החושים זה צמצום. כי יש אמת אחת, כי אין שני אמת. אמת ושקר, אתה לא יכול בראש שלך לחשוב שיש שני דברים שהם באמת. הפוכים שהם באמת. זאת אומרת, אם אני לא יודע, אם אני יוצא את העיניים, אני לא יודע מה קורה. אז אתה יכול להגיד אולי כך, אולי כך, אבל בהנחה שאני פותח את העיניים, ואני אומר, ביחס למה שאני רואה זאת האמת, אז אמת יש אחת, או שיש או שאין. אז אני אומר שבשכל אפשר להוכיח שני דברים הפוכים. שזה כאילו מה לחושים? לא עכשיו קשור לחושים, בלי קשר לחושים. גם נניח שהחושים לא נכונים. נניח בן אדם מגיד החושים לא נכונים. אני לא יודע אם יש פה כיסא, פה כיסא, לא יודע. לא מבין מה החושים אומרים, לא יודע. אבל יש לך שכל, היגיון בסיסי, שנניח משהו בסיסי, אוקיי, נגיד שיש ואין שני דברים שונים. אוקיי, אז אם המוח מתבונן בכל הנושא הזה של מהות וצורה, אז מצד אחד הוא מבין בהיגיון שיש פה צורות, מצד שני הוא מבין שאין פה צורות. הוכחה שהכל זה מהות, כי שום דבר לא יכול להיות בלי מהות.
עולמין, הוכחה שהכל זה צורה, כי אם יש מהות, גם זה עצמו צורה, נגיד. בסדר, הנושא הספציפי הזה, המוח, כשמעמיקים בו עד הסוף, מה זה כיסא, הוא מגלה שני דברים הפוכים. זה הגיוני ב-100% שאין הבדל בין הכיסא לשולחן, כי שניהם עושים אותו דבר, ולכן ההיגיון אומר שהם יהיו אותו דבר. ומצד שני, ההיגיון אומר שהם לא אותו דבר. בו זמנית. ואז קורה משהו. כן, ואם אתה בטוח ב-100% בשני דברים הפוכים, כמו נגיד שיש לך מחשב, ואתה מזין לתוכו מידע, ואתה סומך עליו, אבל אם פתאום אתה מזין מידע, אתה מביא לך, נגיד, תיקח מחשבון, אחד ועוד אחד, תעשה איזה נוסחה, מביא לך שתיים. תעשה אחר כך עוד פעם אחד ועוד אחד, מביא לך שלוש. אחד ועוד אחד, מביא לך שמונה. אתה אומר, אני לא יכול לסמוך על המחשב. הוא מביא לי אותו אחד ועוד אחד, מביא משהו אחר. בהנחה שמה שאני חושב שזה נכון. כן. יכול להיות שהוא צודק ואני טועה. לא. לא, אבל אם כל הזמן... אני חושב שזה השכל. אתה הגיוני לך ש... אתה הגיוני לך שיש... זה כיסא וזה שולחן, זה כיסא ושולחן, זה הגיוני לך? כן. אוקיי, עכשיו אתה מבין למה זה בכלל לא הגיוני? למה זה גם לא הגיוני שפה יהיה כיסא ופה... ששולחן וכיסא יהיו שונים? אתה מבין למה זה גם לא הגיוני? לא הגיוני שם. לא הגיוני שיהיו שני דברים שונים. בוא נלך על רצונות, אני אלביש את זה על רצונות. הגיוני לך שיש משהו שאתה רוצה ומשהו שלא? כן, הגיוני לך, למה שזה יהיה ככה? אם בסוף כל רצון מבוסס על איזה רצון אחר, בסוף נגיד אני רוצה להרגיש טוב, אז למה אני רוצה את זה ואני לא רוצה את זה? מה הגיוני? אני מכיר את הסתירות. יפה, אז כשחושבים על הסתירות האלה, אומרים, אה, עזוב אותי, השכל הזה מבלבל את המוח, לא יודע, כלום וזהו. משהו כזה. טוב, הבנו את זה? הלו, כולם? כן. קודם כל מישרין, אבל בכל זאת. נגיד דבר, האם יכול להיות אצל בן אדם לייחס באיזה תפיסה, למרות שהיא לא מחויבת מצד השכל, לא מחויבת מצד החושים? מה ההגדרה של לייחס? מה נשאלתי? רגע, נשאל. מה נשאלתי, אבל? לחשוב אותה קיימת. מה ההגדרה של לחשוב אותה קיימת? מה זה אומר? מה? בשביל לחשוב אותה קיימת צריך לחשוב שמשהו אחר הוא אמת, נכון? לא, אני לא שאלתי את השאלה. אתה התחלת לשאול את השאלה. כן, אבל לא... אתה שאלת את השאלה עוד פעם. אני רוצה לשאול. האם יכול להיות שאדם יתפוס משהו קיימת יותר, למרות שהמשהו הזה שהוא חושב אותו קיימת, למרות שהוא לא מחויב מצד השכל, לא מחויב מצד החושים, אף על פי כן... אז מצד מה הוא מחויב? סתם? שנייה. אף על פי כן בעיניו... רגע, אבל אתה רוצה תשובה. שאלתי מצד מה הוא כן מחויב. מצד כלום, סתם אקראי הוא חושב שזה יותר מזה. אז מצד מה כן הוא חושב שזה יותר נכון מזה? מצד האם מאמין בזה? אין לו שום הוכחה, אומרים לו מה הוכחה, אומר ככה, בא לי. אין לו בזה שום היגיון. לא, יכול להיות היגיון, אבל לא מחויב בהיגיון, שזה אמת. הלאה? לא מחויב בחוש, שזה אמת. אבל הוא יכול לתפוס אותו כאמת, כמו ברמה של חוש, כמו ברמה של רומן סובייקטיבי. אפילו יותר מזה, אפילו יכול להיות שזה מחויב מצד עצמו בכלל. זה שבן אדם מבדיל בין יש להם, זה לא מחויב מצד שום דבר, ובן אדם הכי בטוח בזה. דווקא בגלל שהוא לא נשאר על שום דבר. יש הבדל בין יש להן, זה לא מחויב מצד שום דבר. כי אם אין הבדל בין יש להן, אז לא ניתן להוכיח שיש הבדל בין יש להן. ההנחת יסוד הראשונה של כל ההנחות יסוד, זה דבר שבן אדם הכי בטוח בו, והוא הדבר היחיד שלא נשאר לשום דבר, כי הוא הראשון. לא, אבל שם זה עצם השכל, לא? נכון, נו, אז הנה, ראית דוגמה. אבל זה כבר השכל מחייב אותו. זה השכל עצמו. בסדר. זה השכל עצמו. הבן אדם הזה שאתה מדבר עליו, הוא מאמין לשכל או לא? מאמין לשכל. יפה, אז לא יכול להיות שיש משהו שהוא יהיה בטוח בו כמו בשכל. וכמו חושים. הוא מאמין בחושים או לא? כן, מאמין בחושים. והדבר שהוא מאמין בו, למה הוא מאמין בו? מאמין בו מצד, לא יודע, מאמין בו. אז צריך לבדוק מצד מה הוא מאמין בו. זה סובייקטיבי, לא יודע, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, לא יודע. אין דבר כזה עובדתית, אין דבר כזה שמאמין בו כאילו זה אמת בלי שום דבר, אין דבר כזה. אני אומר לך מה? לא.
דוגמה, כן. סתם אמונה, נגיד בן אדם חושב שהחוט אדום זה יותר מפחיד אותו מאש. סתם אמונה? לא, דוגמה, סתם דוגמה. אבל זה לא סתם אמונה. כן, אבל זה לא מוכח לו, לא מוכח לו חושית. תבדוק אצלו, תגיד לו מה אתה בטוח, תשאל אותו פשוט, מה אתה בטוח יותר, שיש פה חוש של חוט אדום או של חוט אדום? לא, לא מוכח. לא מעניין, תשאל אותו, מה אתה בטוח יותר, שיש פה חוט אדום או שהחוט האדום יעזור לך? תשאל אותו. אם הוא יגיד לך, אני בטוח יותר שהחוט האדום יעזור לי, יכול להיות. אם הוא יגיד לך, אני בטוח יותר שיש חוט אדום, בטוח יותר בחושים, זה הכל. תשאל אותו. לא, אני שואל, מבחינת לא אדם מסוים, מבחינת ההיגיון, לא יודע אדם מסוים. מבחינת המציאות של הדברים של... אבל למה שהוא יאמין שזה נכון אם אין לו שום אסמכתא לזה? יש מה אסמכתא, אבל אסמכתא לא מוכחת בהיגיון, לא מוכחת ב... אז מצד מה היא מוכחת? מצד האמונה, נגיד. מה זה מוכחת? מצד האמונה. אני לדוגמה, תהיה דוגמה, נגיד. אז תלוי מה הוא חושב. אם הוא חושב שזה מצד משהו שחזק מהחושיים, אז יותר חזק מהחושיים, אם לא, אז לא. אני אגיד למה לכאורה אני חושב שיכול להיות דבר כזה, לכאורה. למה אתה שואל אם אתה חושב שיכול להיות דבר כזה? אני אומר לכאורה, אני לא יודע אבל. אבל למה אתה שואל? תן דוגמה, תן מקרה ספציפי. נגיד כל מיני אמונות של דעתות נגיד שהם מאמינים שמשהו מסוים זה קדוש משהו מסוים הם לא מאמינים שמשהו, הם מתייחסים אליו כאל קדוש כן, כאל קדוש ונגיד יפקו על זה או יתאבדו על זה או משהו כזה, כן? אז מה השאלה שלך? עכשיו מה אני שאלתי? אז האם אני יכול להסיק מכאן? מכאן שמה? נגיד מהתופעות האלו נגיד באנשים הודים, נגיד משתחווים, נגיד מכבדים את הפרה, הלאה. כן, חושבים שיהיה לו נגיד. אה, הכל בסדר. למרות שהאם ייתכן שבעצם אין לו הוכחה לוגית שזה אמת. לוגית אין לו הוכחה לזה. ואין לו הוכחה חושית שזה אמת, והוא מתייחס אליו כיותר מחוש ויותר מלוגית. מה השאלה שלי בזמן שאני אמרה לסלבים? לא. זה לא יכול להיות תופעה? זאת אומרת, אם הוא יתייחס לזה כאמת ברמה חושית, מחויה המציאות, שיש לו הוכחה חושית על קיומו של הדבר? או... אם הוא יחשוב, נגיד, לפרק, שזה... הוא יחשוב שזה יותר, נגיד, ממשי מאש, נגיד, מסתם. יכול להיות שהוא חושב לזה יותר מחוש? אז הוא מוכח שהוא בא, היה לו הוכחה חושית על זה? נתן לו הוכחה שכלית. הוכחה שכלית. אם הוא חושב שזה מחויב יותר מהחושים, אז כנראה שיש משהו שהאמונה עצמה נשאלת על משהו שבעיניו מחויב יותר מהחושים. שהוא מה? שכל נגיד? כן. תשאל אותו, מה אתה בטוח יותר, בחושים או בשכל? אני אגיד לך דוגמה בשכל. אז אם יש משהו שהוא חושב שזה יותר מחויב מהחושים, כנראה שזה בעיניו, נשאל על השכל. זאת אומרת, אם אני אראה תופעה נגיד, יאמין בפרה ברמה של אמת שכלית. שהוא יותר בטוח שהפרה קדושה מאשר שיש פה פרה. זה אומר שהסיבה שהוא חושב שהפרה הקדושה היא נשענת על משהו שהוא בטוח בו יותר מאשר מהחושים שלו. יפה. למרות שאין לו ראייה חושית. הוכחה חושית. הוא לא צריך הוכחה חושית. צריך הוכחה מה, שכלית? כן. נשאל אותו, תגיד לי, מה אתה יותר בטוח בחושים או יש משהו שאתה יותר בטוח בו מאשר בחושים? כן, מה השכל, יפה. מה אתה יותר בטוח, שיש פה פרה או שהיא קדושה? שאם יש פה פרה היא קדושה? אני יותר בטוח שאם יש פה פרה היא קדושה. אז זה אומר שבעצם, אם יש פה פרה קדושה, זה נשאל על משהו שהוא יותר פנימי מהחושים. לא, אז מה שאני בודק, האם זה נובע, שיש איזה הוכחה שכלית, או שזה פשוט אמונה, וזהו. טוב, הבנת מה אני אמרתי? אז האם, מה עם מה שאמרתי קודם? אין, התעלמות. אני רוצה להבין יותר טוב. שאלת שאלה, מה יותר טוב? יותר טוב ממה? מה אמרתי בכלל? לא, אתה אמרת שיש לו זה... לא, אני לא אמרתי את זה, לא נכון, לא אמרתי. אמרתי שאנחנו נשאל אותו. קודם נתחיל בנשאל אותו, שלום אדוני. האם אתה, מה אתה יותר בטוח, שיש פה פרה? או שאם יש פה פרה שהיא קדושה, מה אתה יותר בטוח? קודם כל נשאל אותו. נשאל אותו. זה משם מתחילים. אם הוא יגיד, אני, מה פתאום, אני בטוח יותר שיש פה פרה. יפה, זה אומר שזה שהוא חושב שהפרה קדושה, הוא לא בטוח בזה מצד השכל ולא בטוח מצד החושים. לא יודע, תשאל אותו מצד מה. עכשיו, אם הוא אומר, לא, אני בטוח שהפרה קדושה יותר מזה שאני בטוח שיש פה פרה. זה האמת שלך, יפה. אז למה? אז זה אומר שאם זה בהנחה שמה שהוא אומר זה אמת,
זאת אומרת שהאמונה שלו נשענת על משהו שבעיניו יותר מחויב מהחושים. אתה יכול לתת לי דוגמה למישהו שפשוט מאמין בזה? מה זה פשוט מאמין בזה? ושהוא יגיד שזה יותר חזק מהחושים? מה? ושהוא יגיד שזה יותר חזק מהחושים? אז בוא נניח נגיד שהוא מאמין בזה כי זה עושה לו טוב. טוב לו להאמין שהפרה קדושה. והאמונה הזאת שהפרה הקדושה עושה לו טוב יותר מאשר זה שהוא מאמין לחושים. קודם כל שני. אתה שמעת מה אני אמרתי? כן, אבל... ונניח שהאמונה שלו שזה הפרה קדושה עושה לו טוב יותר מאשר האמונה שלו שהחושים צודקים. אז אם נגיד לו, מה אתה מעדיף אדוני להאמין שהחושים... ואז אם נציב לו קונפליקט, אז הוא יעדיף להמר על זה שהפרה קדושה יותר מזה שהחושים צודקים. למה? כי האמונה הזאת עושה לו יותר טוב מזה. אז אתה אומר שבאופן עקרוני זה נכון? שמה נכון? המציאות הזאת יכולה להיות נכונה? אל תן לך דוגמה. בדוגמה הזאת הגיונית. אם נניח שבן אדם... לא סתם תיאוריה. רעיונית. לא מחויב שלא. ייתכן, זאת אומרת שהוא יאמין בזה, יותר מחזק מהחוש, למרות שאין לו שוכח חושים. עכשיו זה לא טוב. דוגו את דבר, בסדר? זה ייתכן, כן? אין לו שוכח חושים וזה יותר חזק. השאלה שלי, האם הוא מאמין בזה יותר מהחוש, בגלל שכן יש לו הוכחה לוגית, מושתת על הוכחה לוגית, או לאו דווקא, גם לאו דווקא הוא לוקח הוכחה לוגית. אני אמרתי לך לפני רגע שזה לאו דווקא. לאו דווקא הוכחה לוגית. אמרתי לך זה לאו דווקא, אבל זה משהו שמחויב שיהיה יותר חזק מהחושים. מה? האם לוגיקה? האם רצון? אז מה? אז נתתי לך דוגמה. אז דוגמה אחת הייתה שיש משהו שנתפס בעיניו כיותר בטוח מהחושים, משום שהוא לדוגמה נשען על השכל. ודוגמה נוספת שיש משהו שהוא מאמין בו שהוא יותר חזק מהחושים, בגלל שזה נגיד עושה לו יותר טוב מאשר שהוא מאמין לחושים. זה מה שאמרתי. זאת אומרת, אני יכול להסיק מזה, זאת אומרת, מבחינת רמת האמת לדברים, הרמה של השכל, הלוגיקה, והרמה של... שיעשה לו טוב, זו אותה רמה, זאת אומרת של אמת. אצל האדם, הוא יכול... חוזק של אמת של משהו, הוא יכול להיות יותר חזק מהחושים משתי התייחסויות, משתי מקומות. או מצד ההיגיון, בגלל שמצד הלוגיקה, מחויב לוגי, או מצד מחויב שעושה לו טוב. השאלה שלי, זאת אומרת, שני המחויבים באותה רמה, או שביניהם גם כן שזה יחס? תלוי מה הוא בטוח יותר. תלוי מה הוא בטוח יותר, שהוא רוצה להרגיש טוב או בשכל. אז זאת אומרת, שניהם יכול להיות להרגיש טוב יותר חזק בשכל? אם בן אדם בשביל לא להרגיש רע מוכן להטיל לספק בשכל, אז כנראה שהשכל, שהטוב מחויב אצלו יותר מהשכל. זאת אומרת, יכול להיות השכל, יכול להיות מציאות שהשכל יותר חזק מהשכל. אפשר לסבב את זה איך שאתה רוצה, מה אתה רוצה? נגיד לך בלי שכל אין טוב ורע, אז נגיד לך בלי שכל... נגיד לך בלי שכל אין טוב ורע, בסדר? מה? בלי שכל אין טוב ורע, לכן השכל הוא הכי מחויב. זה בסדר לך, הגרסה הזאת? בלי שכל? אין טוב ורע. אין טוב ורע. מצד שני אתה יכול להגיד, אם בן אדם לא היה אכפת לו מהטוב והרע, אז הוא גם לא היה מאמין לשכל. דווקא בלי שכל יש טוב ורע. אתה יכול לסבב את זה, להגיד, אוקיי, ואם בן אדם לא היה רוצה להרגיש טוב ולא להרגיש רע, הוא לא מאמין לשכל. אתה יודע למה הוא מאמין לשכל? בשביל להרגיש טוב ורע. הטוב ורע קדם לשכל בכלל. אז אתה אומר,
אז השכל בטוב הרע מקבילים? לא יודע, על פי הפשט, בלי טוב, מה אתה חושב, מה נשמע לך יותר הגיוני, שבלי טוב ורע אין שכל או בלי שכל אין טוב ורע? נשמע הגיוני שבלי שכל אין טוב ורע. אוקיי, אז זה יותר הגיוני. לא, יותר הגיוני. מה האמת, מה נכון, מה מוכרח, מה לא מוכרח. באופן עצבא. אמרת אותו דבר, לא? מי אמר שזה מוכרח? אולי זה עניין של הגדרות. האם יש לך הוכחה מה מוכרח יותר, השכל או הטוב ורע? תגדיר טוב ורע, תגדיר שכל, ואז נראה איזה הגדרה נכללת בהגדרה השנייה, ואז נדע מראשון, בדיוק, זה של הגדרות, תגדיר טוב ורע, תגדיר שכל, ואז נראה האם הגדרה הזאת יכולה להתקיים בלי הגדרה הזאת, האם הגדרה הזאת יכולה להתקיים בלי זאת, ואז מזה נדע להסיק, אבל זה עניין של מה ההגדרה של טוב ורע, מה ההגדרה של שכל, זה עניין של הגדרות. גם חושים, גם זה עניין של הגדרה. מישהו יגיד לך, זה שהוא רוצה להרגיש טוב זה גם חוש. החוש שהוא רוצה להרגיש טוב, ולכן אין משהו שיותר חזק מהחושים. חוש המחשבה. תלוי מה ההגדרה של חושים, מה ההגדרה של שכל, מה ההגדרה, תלוי תגדיר, ולפי ההגדרות נראה מה תהיה התשובה לשאלה. תגדיר אמונה, תגדיר אמונה חזקה, תגדיר אמונה כמו אמת, תגדיר אמונה יותר מ... תגדיר, נראה מה יצא. עניין של הגדרות. כל הזמן שההגדרות שלך לא מדויקות, אז אפשר לתת הרבה תשובות. אולי להגדיר יותר מי זו הישות שמשתמשת בשכל, בשכל, בשאול. אולי תגדיר מי שואל את השאלה הזאת. זו השאלה. אפשר לחדד? כן. נגיד, אז אני רוצה כאילו לסכם בעצמי. אם נגיד... תשובה, יש כמה מושגים, ואתה רוצה לדעת מה מחויב יותר ממה. ולכן צריך להגדיר את המושגים. יש מושג שנקרא אמונה, מושג שנקרא חושים, מושג שנקרא שכל. צריך להגדיר בדיוק מה התכוונו, ואז נדע מה יותר מחויב, יותר אפשרי, מה שלא תרצה. בעיניו. ביחס להגדרות שתגדיר. אני חושב, אפשר להגדיר אפשר? אני אפילו הייתי מוכן להגדיר את זה ביחס לחוויה. לא מה זה, כאילו... בחיי היום יום, לא איזה משהו שהוא זה, אלא בחיי היום יום איך זה באמת אתה חווה את זה, באמת מה אתה נותן למשקל יותר, שכל שלך או לחושים, לא כאילו בוא נראה ולעשה להתחכם, אלא משהו חובה לחוויה האישית, ומפה להתחיל, לא דעתי, נראה לי יותר הגיוני. כשיש לך שאלות כאלה, תגדיר ותראה לאיפה אתה...